גבירותיי ורבותיי, החברה והכלכלה מדממים, ואפשר לקחת את תקציב המדינה כפי שהוא, לשנות אותו ולעשות בו נפלאות. זה תלוי רק בהנהגה ובדרך ובמדיניות שהיא באה ומיישמת. אני מתחייב לשנות את ההווה ולתקן אותו, כי צריך כאן תוכנית חירום אמיתית לחיזוק האזרח, ואני אתן דוגמאות. אז הדבר הראשון, אני רוצה לדבר על חלום הדירה, מכיוון שהמטרה שלנו להפוך אותו למציאות. אני מצביע שוב ושוב על כך שמכרזי מינהל מקרקעי ישראל הם ברמה של עושק. מחיר דירה, מחיר יחידת דיור, תקשיבו טוב, בנס ציונה, לא לב גוש דן, או כפר סבא, הקרקע, לפני ששמתם את הלבנה הראשונה, 800,000 שקל, וככל שמתקרבים למרכז מגיעים ל1,000,000 שקל. זה סביר? עכשיו, במקום כל הווג'ערס של כל מיני תוכניות שנתקעו, אני מציע בהוראת שעה מכרזי מינהל מקרקעי ישראל לא יותר מ50% מערך שמאי. זה היה מוריד באחת מאות אלפי שקלים ממחירי הדירות. אני ממשיך. דיור ציבורי. אחד ממרכיבי העוני וההדרה בישראל זה הדיור הציבורי. אין דיור ציבורי, אין. ואם יש, הוא ישן ומיושן. המדינה חייבת להגדיל בצורה מסיבית, בעשרות אלפי יחידות, את הדיור הציבורי ולהגדיל ולהגמיש את הקריטריונים לזכאים. זה גם עלה בדוח ועדת אלאלוף. האוצר שונא את זה. הוא תמיד שנא את הדיור הציבורי. אני תובע להחזיר את הדיור הציבורי ובגדול. והדבר השלישי זה פיקוח על מחירי השכירות. זאת יוזמה שכבר יצאה לדרך, גם בחקיקה שהציע סתיו שפיר, גם בעבודה שהציעו השרים דאז לבני ולפיד. עכשיו, בטווח הארוך יותר, ממשלה בראשותי תחזור לקחת אחריות על התחומים שהכי משפיעים על חיינו, שזה החינוך, הבריאות והרווחה. ואני רוצה לתת לכם כמה טעימות. הקטנה משמעותית של תשלומי הורים לבתי הספר. אנחנו מדברים על יישום המלצות מתוך דוח ועדת טרכטנברג ודוח ועדת אלאלוף שנקברו עמוק עמוק בקרח. ואנחנו מדברים על תוכנית, אפרופו ההרצאה המרתקת של חגי בדש, תוכנית שאני הנחתי כבר לפני כמה שנים, פרסמתי עליה פרק בספרי, ואני קורא לה חיסכון לכל ילד, והנחתי חוק בעניין, לקחת חלק מקצבאות הילדים ולעודד אותם באוריינות פיננסית כחיסכון לילד שיצא בגיל 21 עם הון בסיסי לתעסוקה, לדיור או לחינוך, להשכלה גבוהה, בצורה שתאפשר שבירת העוני הבין-דורי בישראל. ואני רוצה לתת לכם דוגמה נוספת לשבירת העוני בישראל, נושא החד-הוריות. יש למעלה מ-120 או 130 אלף משפחות מוכרות, חד-הוריות בישראל, דהיינו מפרנסת או מפרנס יחיד. זה אחד מהמרכיבים הכי קשים היום בעולם המצוקות החברתיות. עכשיו, חד-הורית שלא מקבלת מזונות מהגרוש שלה, הביטוח הלאומי מממן אותה, נותן לה קצבה, אבל מעל תקרת הכנסה מסוימת הוא שולל ממנה את הקצבה, או בהבטחת הכנסה, מעל הכנסה מסוימת הוא שולל ממנה את הקצבה. הוא הופך את הנשים החד-הוריות לקרימינליות, וזה לא הביטוח הלאומי. זו תפיסה של האוצר שמטריפה אותי, ואני שנים מנסה לשנות את זה, שיעלו את רף ההכנסה, שאישה תצא לעבוד וגם תהנה מהקצבה בהיותה חד-הורית. לא, אתם יודעים מה אומרים לי באוצר? אתה מעודד את הערביות, אתה מעודד את החרדיות. זאת השערוריה הכי גדולה בתפיסה. אני בא ואומר תפיסה אחרת של שלטון, שמאזן את חלוקת ההון בחברה הישראלית בכלים ישימים ואפשריים. ואני יכול לתת עוד מיליון דוגמאות. כשהייתי שר רווחה עשיתי ככל שביכולתי לשנות את המצב. אבל זה לא, זה נמצא אצל ראש הממשלה. ערב יום הכיפורים 2010, שלחתי לראש הממשלה מזכר, כמו קצין מודיעין. אמרתי לו, הנה הבעיה האמיתית של העוני בישראל, ולא נעניתי. ראש הממשלה אחראי על הספינה, זאת המדיניות שלו,
ולכן אני עושה הכל בדרכים הלגיטימיות בבחירות האלה כדי להחליפו. ואני אוסיף. תודה. אנחנו בנינו מדינה לתפארת. הבאנו גלי עלייה. שלחנו את בנינו ובנותינו להילחם למענה. הכל כדי לבנות פה חברה צודקת. ואני וכולנו רוצים לחיות במדינה שלוקחת אחריות על האזרח ולא זורקת אותו לגורלו. וראינו פה תמונה של מישהו שמחטט בזבל. מדינה כזאת לוקחת אחריות על ידי מע"מ דיפרנציאלי על מוצרי מזון. אלפי משפחות בישראל חיות מהיד לפה, זה היה משנה באחת את המצב. ההוצאה הלאומית לחברה וכלכלה בישראל, על פי מחקר ה-OECD, היא 5% פחות מהממוצע ב-OECD. 5% נראה לכם מעט, זה 40 מיליארד שקלים. אני כבר שנים טוען שצריך לקחת את ה-40 מיליארד בתוכנית רב-שנתית, ולבנות תוכנית עם יעד ברור של הורדת העוני ב-50% ב10 שנים. זה אפשרי אם רק נאמין, וזה ישנה באחת את פניה של החברה ופניה של הכלכלה, כיוון שזה יכניס אנשים שיכולים להתקיים בכבוד למעגל